כן, יש פה מישהו שרוצה לשאול כאן באמצע, תן לו, הנה הוא קם. שלום כבוד הרב. שלום וברכה. קודם כל, אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא, השתבח שמך לעד בורא עולם, ששלח אותך אלינו. ואני בזכותך חוזר בתשובה. ברוך השם. השתבח שמך לעד בורא עולם. אין עוד מלבדך קדוש ברוך הוא. כבוד הרב אמנון יצחק, אנחנו כולם באנו 10 איש, אנחנו מעריצים אותך כבר הרבה זמן ושומעים את הקלטות שלך. אני אראה לכם איפה יהלומים האמיתיים. ואיפה הם? הבאתי לך אותם כמתנה. הוצאתי דיסק, קידוש השם, כתוב פה, תפילה ממעמקים, השתבח הבורא. כל עוד בתורה הקדושה יהלום אין סוף קרת. מי שאוהב ומחפש יהלומים שילמד תורה קדושה וימצא שם הרבה מאוד יהלומים. חזק וברוך. השתבח שמך לעד בורא עולם, השתבח הבורא. ואנחנו מבקשים ממך כבוד הרב, אם אתה יכול לשים את זה אפילו 10 שניות, ההתחלה שלו, אתה כבר תראה מה זה. וכבוד הרב, המארגן הרב יהושע אתמול בבית אצלו הייתי, ושמע את הדיסק ואמר לי חובתך להפיץ את זה ברבים. הזמנו 2,000 עותקים, הם כבר מוכנים ביום שלישי, אני רוצה הסכמה ממך אם אפשר להפיץ את זה או לא. ואם תן אתה ברכה ותגיד לי משה אפשר, בעזרת השם יתברך אנחנו בעצמנו נחלק בזה רחובות. שהרבה אנשים יתחזקו מזה, ואם יש לנו זכויות בשיר הזה, אני רוצה שכל הזכויות יעברו משה יונתן רפאל בן נינה. שהשם ישמור אותך וישלח לך רפואה שלמה, אמן. השתבח הבורא. חזק ברוך. אפשר לשים אותו 10 שניות, אתה תראה מה זה כבוד הרב. עם צעקות כאלה עצרו אותך? אפשר? תן לו. תודה רבה כבוד הרב, השם ישמור אותך, ושבעזרת השם יתברך אתה תביא גאולה ותרקוד ביחד עם משיח צדקנו, אמן. אמן. תצליח בכל מעשה ידיך, אמן. אמן. יש מוכן? יאללה, אחלה ערב. קדוש ברוך הוא, השתבח שמך לעד בורא עולם. מה, עוד פעם אתה אומר אותו דבר? רק עליך אני סומך ורק בך אני בוטח. הבוטח בהשם חסד הסובנו. בורא עולם, אני מודה לך מאוד על כל מה שנתת לי ועשית לי בחיים, וכל דבר ממך יקבל בשמחה רבה ובאהבה. אלוה אברהם, אלוה יצחק ויעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, מתחנן אליך, תזכה אותי לקדש את שמך ברבים. קדוש ברוך הוא, אני בן שלך ואני מאוד חזק אוהב אותך. השתבח שמך לעד בורא עולם, השתבח הבורא. קדוש ברוך הוא יבנה בית המקדש, קדוש ברוך הוא בך המקדש, קדוש ברוך הוא מאוד נדרש, קדוש ברוך הוא לך זה מוקדש. קדוש ברוך הוא בורא אין סוף, קדוש ברוך הוא בך אין סוף, קדוש ברוך הוא בורא העליון, קדוש ברוך הוא האור העליון, קדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, קדוש ברוך הוא בורא מלכים, מלכי עליון מלכי רחמים, קדוש ברוך הוא סביבך מלאכים, קדוש ברוך הוא בורא בראשית, קדוש ברוך הוא אתה הראשית, קדוש ברוך הוא אתה הראשון, קדוש ברוך הוא אתה האחרון, קדוש ברוך הוא בורא תורה, קדוש ברוך הוא תורה היא קדושה, קדוש ברוך הוא נתן תורה, קדוש ברוך הוא תודה רבה.
חזק וברוך. בכבוד. קדוש ברוך הוא נותן ציציות, קדוש ברוך הוא מחלק בחינם. תן לו מוזיקה, נו, קדוש ברוך הוא, מה קרה לך? מי עוד רוצה?